היי נדב, היי יואב, בקשר לשאלה שלכם לגבי הבית שקניתם ומצאתם שיש פולש בבית. אני מציע, כדי לפתור את הבעיה ולעשות את זה הכי פשוט שאפשר, להציע לאיש כסף. ולמה? יעלה לכם כסף anyway להשתמש בעורך דין או בכל המערכת המשפטית, אז יותר פשוט להגיד לו, חבוב, הנה $2,500 שאנחנו הולכים לשלם anyway. זה הולך לעורך דין והוא יוציא אותך. אם אתה רוצה, הנה $2,500, אתה תצא כשנגיד לך ולא תחזור לכאן, ומי יודע, אולי אפילו ישמור לכם על הבית ויעזור לכם בכמה דברים. על הדרך עשיתם מצווה ופתרתם את הבעיה. ותמיד אפשר לשאול, אז מה למדנו מזה? אז מה שאפשר ללמוד זה תמיד, אבל תמיד, לבדוק מה המצב הבית, ולפני שסוגרים, לעשות מה שנקרא walkthrough, לוודא שאין שם כלום. האם יכולים לפלוש פולשים אחרים אחרי שקניתם וכבר נכנסתם? בוודאי שכן. האם יש איזשהו ביטחון שזה יקרה או לא? כמובן שלא. אז ההצעה שלי בשורה התחתונה, תנו קצת כסף לאיש המסכן הזה, על הדרך עשיתם גם מצווה גדולה, ותקבלו את הבית בחזרה, ותחשבו שהבית עלה עוד $2,500. זו העצה שלי, זה מה שאני הייתי עושה, זה גם מה שעשיתי בעבר, ויותר מפעם אחת.